לעניין, באותו עניין, אנחנו מקבלים כסף ממשרד הדתות בגלל שלומדים. מי שלא לומד על פי אמות המידה הקבועות, משעה זו עד שעה זו, יום זה, יום זה, יום זה, הוא עובר על גזל. הקדוש ברוך הוא שונא גזל בעולם. הקדוש ברוך הוא רוצה שנלמד תורה, אבל לא על ידי גזל. מי שלא יכול ללמוד השעות הקבועות, אין בעיה. מוחקים אותו מרשימת משרד הדתות, והוא לומד פה, ולא מקבלים עליו כסף. כמובן, מזמינים אותו לאכול וכולו, אבל לא יכול להיות רשום. אז זה גזל, זה גם חילול השם. היו ישיבות, בגלל בדיקות כאלה, גם היו צריכים להחזיר רטרואקטיבית חצי מיליון שקל. רטרואקטיבית, גם זה קורה. על כל פנים, צריך להיות נוכח. אז לפעמים אדם יש לו דבר דחוף וכולו, אז כמו שאומרים, יש רשימה, מי שחייב להיעדר, נעדר. הרשימה מלאה, מישהו שוב רוצה להיעדר, הוא מחכה שאחד יגיע, ואז הוא הולך. ואז אין נעדרים יותר מהמספר המותר. ב', מי שלא היה בצבא, או שהיה ויש לו עדיין דחייה, הסדר מרכז וכולו, הוא מקבל דחייה מהצבא על דעת שהוא לומד תורה. אם לא, גם החרדים אומרים, הוא הורס לישיבות. הוא חייב לעמוד בהתחייבות. יש לי מכתב לא פה, ששלחתי לצבא על עניין ההיעדרויות המותרות על פי הצבא. קודם דיברנו משרד הדתות, עכשיו צבא. ענתה לי קצינה אחת. תלמיד ישיבה, יש לו דחייה מהצבא על מנת שהוא לומד תורה. הוא כמו שחייל, הוא חייל יומם ולילה ולא נעדר סתם, כך תלמיד ישיבה. צריך ללמוד תורה יומם ולילה ולא להיעדר סתם. כמובן, גם החייל לפעמים מקבל אישור כגון חתונה וכולו. כשהייתי במילואים ונולדה לי בת, קיבלתי רק יום אחד חופש. לא יותר. אז יש דברים מיוחדים. יכול ללכת, אבל לא כל הזמן. תלמיד ישיבה צריך להתייחס באותה רצינות ללימוד תורה, כמו שחייל מתייחס ברצינות לשירות הצבאי. חתום קצינה. בלי למעלה בסייעתא דשמיא. כלומר, קצינה חילונית. הקצינה החילונית אומרת, לימוד תורה, אותה מסירות כמו בצבא. הגיע משיח. מעשה שבאמת היו בדיקות חסרות, והצבא דרש לבטל לגמרי את כל ההסדר. אני זוכר, הייתי בפגישה הזאת. היו ראשי ישיבות, והיו קצינים בצבא, ואמרו, אתם רמאים. רצו לבטל. ובמנו לא ביטלו. אבל זה באמת לא שיטה. מי שרוצה דחייה, הוא צריך לחתום בפני עורך דין או בפני דיין. אתם מבינים איזה חילול השם זה? שלא סומכים על המילה שלו ועל החתימה שלו. צריך לחתום בפני עורך דין או בפני דיין. זה חילול השם שאי אפשר לתאר. לכן, מי שלא נגע ישיבה,
צריך להיות שקדן, ללמוד יומם ולילה, להיות פה. קשה ללמוד גמרא. ילמד חומש רש"י, ילמד תנ"ך עם מצודות, יקרא מסלט ישרים, יקרא ספרים שלי, לא משנה. אבל חייבים להיות. זה מילתא דפשיטא, הדבר הזה. פלא שצריך לדבר על זה. היו זמנים בישיבה שערכנו בדיקה פנימית. לא מטעם הצבא או משרד הדתות. ותלמיד שנעדר בלי רישום, סולק מהישיבה. זהו. עד כאן. כל זה בלי לדבר על העיקר של שקידת... של שקידת התורה. צריך לשקוד על התורה. מה היינו עושים בלי הרב קוק? השאלה הזאת היא טעות בשאלה. לא יכול להיות שלא יהיה הרב קוק. דור דור ודורשיו, דור דור וחכמיו. לא אלמן הוא עם ישראל, ולא יתומה היא ההיסטוריה. ריבונו של עולם מביא כל דור מי שצריך להיות. תנאים, אמוראים, נביאים, זקנים, רמב״ם, רש"י, תוספות, כל דור הוא מביא בדיוק מי שצריך להיות. לא שנייה יותר מוקדם, לא שנייה יותר מאוחר. אלוקי השם נוצרתי, איני כדאי. הרמב״ם לא יכול להיות פה היום, לעזור לנו קצת. לא. אז זה היה הזמן שלו. אז הקדוש ברוך הוא מביא בכל דור, דור דור, הרא הקדוש ברוך הוא לאדם הראשון, דור דור וחכמיו, דור דור ודורשיו. כל דור צריך חכמים מהסוג הזה, דורשים מהסוג הזה, הוא מביא נשמות. כל דור זה נשמות אחרים. אז הקדוש ברוך הוא מביא מנהיגים עם הנשמות המתאימות לדור הזה. אדון כל הנשמות, ריבון כל המעשים. אמר רבי מנשה מאיליה, תלמידו חברו של הגאון מווילנה, אני רואה נשמות של עקבתא דמשיחא. לכן הגאון מווילנה, לכן הקדוש ברוך הוא שלח את הגאון מווילנה. זה מתחיל, זה מתחיל. וכן הלאה. ולכן לא ייתכן שלא יהיה הרב קוק. הבעיה היא כמובן שזה לוקח זמן עד שכולם מבינים מה הרב קוק מדבר. זאת הבעיה. זה ייקח זמן, אבל לאט לאט, יותר ויותר, מבינים מה הרב קוק מדבר. אולי לא לומדים כל כך, אבל הרעיונות שלו חודרים וחודרים וחודרים בלי שאנשים מרגישים בזה. חודרים אצל החילונים, אצל הדתיים, אצל החרדים. רעיונות חודרים. אדם אומר רעיון, איפה זה כתוב? הוא לא יודע. זה מהרב קוק, הרעיון הזה. זה היסטוריה של הרעיונות האמיתיים, הנכונים, שהם מתפשטים. אבל כמובן, ככל שיהיו יותר אנשים שילמדו דברי הרב קוק, יבינו דברי הרב קוק, וזה יעצב את מהלך מחשבתם, יותר זה יקדם את האומה, את כלל ישראל, קידוש השם בעולם, וכו'. זה לא אומר לא ללמוד ספרים אחרים, אבל זה חיוני. חיוני לדור. כלומר, הבעיה אינה מה היינו עושים אם לא היה הרב קוק, אלא מה אנחנו עושים שרבים לא לומדים ספרי הרב קוק. או בטענה שלא מבינים מה שהוא מדבר,
זה נכון. תשבור את הראש. אמר הרב זווין, ללמוד את הרב קוק, צריך לקמת את המצח. זה לא קלי קלות כמו לקרוא את השפת אמת, שהוא עליון וקדוש וטהור, אבל זה קל לקרוא. הרב קוק זה קשה, נכון? לקמת את המצח. אז יש ספרים שמסבירים יפה, קל וזה. אחרי כל זה, זה עדיין קשה. הרבה חרדים לומדים הרב קוק. הולכים לחנויות רב קוק, אותה ארוחת ספרי הרב קוק, מוצא לרב קוק, אף אחד לא רואה, קונה ספר, שם תחת המין. אחד סיפר לי, ממול ישיבה חרדית, פעמים הוא יושב שם בספרייה, יש שם כל ספרי הרב קוק משופשפים לגמרי, יותר מאחרים. יש אחד שהתפס, איך קוראים לזה, ספר שלי, פירוש על אורות הקודש כערך א', הוא נותן שיעור לחרדים בבני ברק, 30 חרדים על הספר הזה. מבינים שיש פה משהו. עד כאן שיר לרב קוק. כן. בישיבת חברון כבר יש בספרייה את ספר הרב קוק. בישיבת חברון יש ספרי הרב קוק, נכון? לא חשוב. היה תלמיד ישיבת חברון, שאל את ראש הישיבה, אני יכול ללכת לשיעור, שמו שיעורים של הרב ציודה, כן? שמע שיעורים פרטיים, כתב ספר. הסנגוריה ממשנתו של הרב קוק, הרב אפרטי, רב חרדי לגמרי, הוא כתב. אומנם מאז התגלו עוד, תמונה קבצים וזה וזה, אבל זה לא משנה. הספר שלו נכון ומדויק לפי. הוא לא שינה ממה שאמר לו הרבה סיודה. איך יכול להיות ש... שמנהיגי הציבור החרדי עדיין כאילו, אין הדרכה כוללת. עד שאתה שואל למה בציבור החרדי אין הדרכה ללמוד ספרי הרב קוק, תשאל למה בציבור הלא חרדי לא לומדים ספרי הרב קוק, ותשאל למה בישיבות הציוניות לא לומדים ספרי הרב קוק. זו שאלה מקדימה. השאלה אם דוחפים לזה או לא, אבל... מה זה דוחפים? אי אפשר לדחוף בכוח. אז גם בישיבות הציוניות לא לומדים כל כך ספרי הרב קוק. למה? צריך לקמת את המצח. אבל... אמרתי, שפת אמת, ללכת על אדמו"ר, הכל קדוש. אבל זה לא דורש מאמץ. תעשה סקר, תראה, זה מאמץ. על מה דיברנו? הרב קוק. להתאמץ. לא, למה? כי זה קשה. אתה שואל למה הרב קוק זה קשה? לא, באיזה שינה, כלומר יש, זה כאילו, הרב מספר לך שמה שאתה רואה זה לא נכון, אבל לא מבין כלום. אתה שואל למה ספרי הרב קוק קשים? באיזה בחינה הם קשים? כי הוא מדבר על נושאים מאוד מורכבים. הוא לא מדבר על נושאים פשוטים, נושאים פשוטים, אני לא צריך את הרב קוק. הוא מדבר על דברים מורכבים, לכן הוא אומר דברים מאוד מורכבים. גם בסיון, סגנון מורכב, שמתאים לדברים מסובכים. אז כמובן, אורות הקודש, יש פסקאות השוות לכל נפש. אבל רוב הפסקאות מסובכות. כי זה נושא מסובך. זה לא שהרב קוק אוהב לסבך. המקורות של הרב קוק זה אריזל. אריזל זה סינית לגמרי. לא מבינים כלום. אז הוא תרגם את האריזל לעברית. אבל זה עדיין מאוד מסובך, כן? מה? זה לא קשה כמו הרב קוק. וגם מי שאדם מרמה את עצמו שהוא מבין את המושגים שנסתר. אבל אדם לא יכול לרמות את עצמו שהוא מבין את הרב קוק. זה לא הולך. מרמה, קורא מילים של קבלה על האור הישר ועל האור החוזר.
אומר, זה וזה, מה הוא חושב שהוא מבין? הוא לא מבין. איך כתוב בסופות, ספר אורות התורה, לומדי קבלה רגילים, מלעיתים את עצמם ברמזי דברים, בלי שצללו לעומק החומרה. חוזרים על מילים. זה נקרא בלועזית פסיטחיזם. פסיטחטוס טוקי. בעברית טוקי. הוא טוקי. הוא חוזר על מילים. זה לא בעיה להיות טוקי. למה גמרא מדברת על זה? שמי שלומד תורה, אומרת הגמרא, דומה לסלמנדרה. מה זה סלמנדרה? גמרא? זה יצור שבע שנים באש ויצא סלמנדרה. רבי עקיבא איגר קושיה. במקום אחר כתוב, סלמנדרה נוצר על ידי כישוף. הרב קוק, בספר שלושה באלול, וכתוב שתלמיד חכם דולה סלמנדרה, שכולו אש, מה דבריק האש, כולו אש. אז הוא אומר, יש שני סוגי תלמיד חכמים, שני סוגי סלמנדרה. יש תלמיד חכם. שבע שנים ואש של תורה בעמל רב, ויש תלמיד חכם על ידי כישוף. מה זה כישוף? רטין, אומר מילים, אברקדברה, סרקנקה, גלמלקה, למלה פדלה בה. אז הוא אותו דבר. נחש נעשה לגופה, פסיק חשן הורי, ההורי אלוקי שבהוויה. הוא מחשף, חוזר על מילים שהוא לא מבין. זה נקרא בחובות הלבבות חמור נושא ספרים, אומר מילים והוא לא מבין משהו. אמנם הוא אומר זה אמרץ, אין טענות, זה מה שהוא יכול, הוא לא מבין מה הוא אומר, אבל הוא אמר, בסדר? טוב, עד כאן לגבי הרב. האם מותר לבקש מחבר שיקנה לי משהו באלת? והאם הוא יכול לבקש ממני כסף תמורת הקנייה במשלוח? באלת יש פטור ממע"מ. למה? כי רוצים שאנשים יבואו לגור באלת, עיר הקודש אלת. למה אנשים לא באים? אני לא יודע. כי חם. אז מה אם חם? הייתי אצל אנשים באלת, האמא גומרת לעשות כביסה, תולה על החבל, מגיע לסוף החבל, כבר אפשר להוריד את ההתחלה, כבר יבש. אז מה אם חם באלת? אבל כדי לעזור לאנשים. עכשיו אני צריך לשאול, מה החוקים באלת? אני לא בקיא בחוקים באלת. פעם הקודמת ששאלו את זה, היה פה תלמיד מאלת. אז הוא אמר את החוגים. יש פה מישהו מאלת? אני אמרתי, כי הבן שלי גר שם. הבן שלו באלת. שמונה שנים. הוא גר שונה, אתה אומר. אז הרבנים שם אומרים, כי גם אם אתה מגיע לשם, אפשר לקנות לימה. תייר. כן. כי רוצים תיירות. אז הרבנים באלת אומרים, שאם יש מישהו שקשור לאלת, כלומר הבן שלך גר שם וזה רחוק וזה קשה, אז אתה יכול לבקש ממנו לקנות. אבל אם אתה לא קשור בכלל לחבר שלך משהו כזה, אז אי אפשר. אז אומרים שצריך מישהו שמושפע במעגל הראשון, שלבקש ממנו. ראשון ושני, שני וראשון, כן, פסו כן, לי. זה חלק מההתמודדות שהם שם. אמנם ההורים שלי באמריקה, זה יותר רחוק מאלה. אבל זה לא לפרנס עסקים שהם פשוט בקצה הארץ, כאילו אין הרבה אנשים שקונים משם, אז בשביל שבעלי חנויות... כן, תראה, אני לא יודע. צריך להתפרנס, צריך להתפרנס ביושר.
איך לשאלות של בנות כיתה ת' בספר מוריה בנות, איך זה נקרא? מוריה ת' ח' כיתה ח' איך אפשר להתחבר, איך אפשר להתחבר לתפילה ושלא תהיה מעיקה עלינו? ילדות כיתה ח' הקדמת עולת ריה, התפילה היא התענוג הכי גדול של האדם והתענוג הכי קשר של האדם. רבי יוחנן, לוואי יתפלל אדם כל היום כולו. האדמו"ר מגור, 5 שעות יתפלל, שחרית. זה תענוג. למה זה תענוג? דבר ראשון, מהר"ל, דבר טבעי משמח. זה טבעי לאכול? כן. הנה, אוכלים, נעים, כי זה טבעי. לישון נעים? כן, כי זה טבעי. לרדם בשיעור זה נעים? כן, זה טבעי, עובדים קשה, וכולי. כל דבר טבעי הוא נעים, משמח. דבר טבעי. וכיוון, אותו דבר על עניין שלנו, התפילה היא טבעית. האדם, הנשמה מתגעגעת אל ריבונו של עולם. ולכן, זה תענוג. דבר שני, עולב דבר לברם, תפילה, עבודת השם שברגש. לימוד, עבודת השם של השכל. צדקה, עבודת השם שבכסף. יורה יורה, עבודת השם שבצבא. יורה יורה, ידין ידין, לא קודם לדין, אחר כך. לא, קודם יורים, אחר כך בודקים. וכן, יורה יורה, ידין ידין. זה עבודת השם שבלב, עבודת השם שברגש. ורגש, זה מאוד נעים רגש. אתה מתרגש, מתחתן עם הבחורה, אתה מתרגש, וכן הלאה. כיוון שאתה מתרגש, הוא אוהב להתפלל. אבל למה אדם לא מתרגש? אנחנו כולם יודעים. הוא לא חושב על המילים. המילים שבתפילה מאוד מרגשות. מאוד מאוד. כל המילים. אני לא מדבר על תהילים, גם הברכות. אני אוהב לספר את הסיפור של רבי אברהם בן עזרא, שמשום מה היה צריך להיות באנגליה זמן רב, אבל היה חולה. גם היה לו, לא היה גרוש בכיס, גם בלי משפחה. כמובן, התלמידים רצו לתת לו כסף. כמובן, הוא לא רצה לקבל כסף. אז הם החליטו לעשות לו תרגיל, ושמו על השביל בין הבית שלו לבית הכנסת מטבעות זהב, למדו את כל ההלכות, שיהיה הפקר ולא צריך להחזיר, וזה. התחבאו מאחורי שיח, הוא יוצא מן הבית, נתקל באבן, נתקל באדמה, מועד פה, מועד שם, כאילו שיכור, עובר על יד המטבעות, לא רואה, ממשיך בית הכנסת. טוב, ניסינו. הרב לא ראה את המטבעות? לא. למה? אני הולך עם עיניים סגורות כל הדרך. לכן הוא נתקל ומועד. למה הרב הולך ככה? קשה לי פה. אין לי כסף, אין לי משפחה, אין לי בריאות. חשבתי, נגיד שהייתי עיוור, ואומרים לו, תדע, באנגליה יש רופא מעולה, יכול להחזיר לך את העיניים. אבל זה יעלה המון כסף, תישאר בלי גרוש. גם תהיה הרבה זמן בלי משפחה, גם תופעות לוואי תהיה חולה. אתה הולך על זה? ודאי שאני הולך על זה. זה מה שחשבתי כל הדרך. הגעתי לבית הכנסת ובירכתי, ברוך אתה השם פוקח עיוורים, בכוונה עצומה.
התרגשות עצמה. ככה, זה כל הברכות. זה מרגש. פוקח עברים, מלביש ערומים. יש אנשים בלי בגדים בעולם. רופא, מה יש עוד? מתיר עשורים. יש אנשים בבית הסוהר. איך קוראים לזה? חטופים. וכן הלאה. אפשר לחשוב על המילים. אדם חושב על המילים. הוא מתרגש. התרגשות עצומה. אבל אני ממהר. אתה ממהר. אז תדלג, מה אני אגיד? תתחיל לפני כן. תגמור אחר כך. אבל אחות שמע ישראל. צריך לחשוב על המילים. אדם מחפש אושר. האושר זה אושר. כל יום יוצאים שני ספרים, הדרך אל האושר. רואים איש ואישה בנוף ירוק בוהים אל המרחב. מה זה האושר? פשוט מאוד. האושר זה לומר שמע ישראל. זה האושר הכי גדול של האדם. כמו שכתוב. אשרין, מה טוב חלקנו, ומה נעים גורלנו, ומה יפה רשתנו כשאנו משכימים ואומרים שמע ישראל, השם אלוקי, השם אלוקי. זה האושר הכי גדול שבאדם. לא שמתם לב שזה מה שכתוב שם. כי צריך לשים לב מה שאומרים. טוב, זה לא אני המצאתי, שום דבר אני לא ממציא. זה כתוב בספר התניא. שזה האושר הכי גדול של האדם, לומר שמע ישראל. השם אלוקינו, השם אחד. איזה אושר. אז אם אדם חושב על המילים, הוא מתרגש. האדמו"ר ששכחתי שמו. רימנוב? כן, רימנוב. רבי, הרב, האדמו"ר הראשון. היו שניים. הוא היה חולה, נולד משותק. משותק, ולא גדל. גוף של ילד, שוכב כל היום במיטה. זמן תפילה, היו עוטפים אותו בפרווה מארנב, כנראה זה מאוד מחמם, לוקחים אותו על דרגש, מביא אותו לבית הכנסת, מרימים. מתפלל, מתפלל. מתפלל 18, כל כך בכוונה. מתעלף ונופל. כל יום. לוקחים אותו, מחזירים אותו. מתעלף. מה שהוא אומר. יש אשכנזים, שבועות. יש פיוט. הקדמות מילים בשרות סוריה. יש קהילות הפסיקו, אחד אמר את זה כל כך בכוונה, הוא מת. לא לדאוג. אפשר לומר. אז אם אדם הוא חושב על המילים, הוא מתרגש, הוא מתעלף. אבל צריך לחשוב על המילים. אז היה התלמיד, בשיבת מרכז הרב, שליח ציבור, הוא סיפר לנו. שהרב ציודה קרא לו, הוא אמר לו, אם היית מדבר במהירות כזאת אל חבר, מה היה חושב עליך? אתה מטורף. אולי אתה יודע באיזו שם, לא הולכים שם לברתי, ואיך אני צריך לקחת את זה? מה? מה? וככה אתה מדבר על ריבונו של עולם? הוא אמר לו, זה ביחידות. אבל הוא סיפר לנו. הוא מעשה ברב ישראל סלנטר, התפלל באיזו קהילה, אחרי התפילה אני נכנס לחנות, אמר, כמה זה רבלי וציבה? מה? חנות שנייה, קדימה, מתמלגית. חנות שישי, מה אתם? לא יודע, קדימה, קדימה, קדימה. בוא, הרב עושה איתנו צחוק, לא. אני משתלב בשפה שלכם, שככה אתם מדברים אל ריבונו של עולם. אז אדם ככה מדבר על ריבונו של עולם. בוא, תקשיב הרי בעץ? לא באמת. אז אך ודאי, אדם מתפלל ככה, הוא לא יכול להתרגש. מי זה היה?
רב לייב אגר. נחדור של רבי עקיבא אגר. רבי עקיבא אגר היה מתנגד. הוא היה חסיד. היה מתפלל, לא יודע, 10 שעות. כשהוא היה אצל רבי עקיבא אגר, אצל אביו, אמר, תראה. בוא, אנא, כמונו. לא להתפלל 10 שעות רצוף. טוב. כיבוד הבן. להתפלל רגיל. הוא אמר, כשאני בבית, אני מתפלל. זה ממלא לי כל היום. פה, אני לא מתפלל. היום ארוך, לא נגמר. למען יאריכון ימיך, כבד את אביך ואת אמך. למען יאריכון ימיך, היום נעשה ארוך. הקיצור, צריך לחשוב על המילים שאומרים, לא צריך לחשוב כל הכוונות של כל המקובלים ושל האריז"ל וזה, לא צריך. הפשוט, אומר המשנה ברורה, הרש מקינון, אחרי שהוא למד כל סודות הקבלה, היה מתפלל כמו תינוק בן יומו. לא היה באותו זמן בכוונה סודות הקבלה. כמובן, התינוק הזה בן יומו הוא יותר חכם מכולנו יחד, אבל רגיל, מתפלל. טוב, עד כאן על התפילה.